אוקיי, שלום, עוד פעם, עכשיו אנחנו פתחנו באופן רשמי, לכל מי שנורא טורח לצלם, תדעו שבאופן עקרוני יש לנו שם את ג'ף, שיושב שם בצנעה, בפינה, והוא מצלם נורא יפה, ואנחנו אחר כך שמים את זה באתר. רק אם יהיה רעש סביבו, אז ישמרו את זה גם כן בהקלטה. רק שתדעו. ואנחנו פתחנו עם קבוצת הכינורות, שהמורה שלה, אלף, ואנחנו ממשיכים עם קבוצת הצ'לים, שישה ילדים, מה? אנחנו ממשיכים עם קבוצת הצ'לים, והם, הכינורות ניגנו לנו קטע שנקרא הצייד, והוא בסוף תפס את החיה, אבל הוא שחרר אותה כי מטעמים הומניים, אז רק תיבלו, וילדי הצ'לו מנגנים מבוא מאוד מעט קורא לי. להגיד כמה מילים על כל האירוע המדהים הזה.